זה לא אני, הוא עובד אצלנו, הוא עובד אצלנו, הוא עובד אצלנו, אנחנו קוראים לו לשיחת בירור, אתה שואל, אנחנו בחרנו בחרוב, בואו לפה, רוצים לדבר איתך משהו, מה קרה, מה הסיפור, אז מה עם ראש הממשלה, מה קרה? לא פגעו בכבוד ראש הממשלה, מה תפקידו בכוח, תפקידו, הוא עובד הכי, הוא בתחתית, הוא נמצא בתחתית שרשרת המזון, כי הוא צריך לדאוג לבעיות של כולם. הוא הכי מטוס, זה כאילו העבודה הכי גרועה בעולם, זה להיות ראש ממשלה, זה צריך לדאוג לבעיות של כל האנשים. וכולם מאשימים אותך, זה העבודה הכי... עכשיו, אבל מה הדבר היחיד שהם לא תוקפים? את השורש. מה הסיבה שיש כל כך הרבה יוקר מחיה וכו' וכו'? השחיתות השלטונית. ההון, השלטון, הדתיים, מזה בסופו של דבר מתחיל הסיפור, לא מהזה ולא משם. אם ראש הממשלה מפחד... אני אומר כבר להגדיל את המשאבים לטובתם. לא, יש בסוף איקס משאבים בכל מקרה. השאלה היא איך מחלקים אותם. השאלה היא איך מחלקים אותם. עכשיו, הם מתחילים ללחם במטרות ספציפיות. אני רוצה כסף לזה, אני רוצה כסף לזה. זה לא העניין. זה לנסות לנתק. השורש הוא, זה שראש הממשלה יותר אכפת לו מטייקון מסוים, מאשר מהאזרחים, זה הסיבה. זה הכל, זה לא משנה. אם האינטרס שלו היה האזרחים ולא הטייקון, אז היה מתחלק אחרת מעצמו. אם הוא לא היה מפחד מהדתיים, ממי שלא עובד, אתה בכל מקרה לא עובד, וכמו שאנשים דתיים אומרים, אין לי כסף, אין לי כסף. נכון, כי אתה לא עובד. לא רק שאתה לא עובד, אתה עוד חושב שזה טוב לו לעבוד. או כשאתה חושב שזה טוב לו לעבוד, אתה עוד מחנך את הילדים שלך לו לעבוד. לא רק זה, אתה עוד מביא יותר ילדים שלא יעבדו. כאילו, אתה צריך לתת לכך, צריך לעשות חוק שאומר שאנשים שאין להם כסף בגלל שהם לא הולכים לעבוד, גם אם יש להם כסף, לוקחים להם אותו. אם אין לך כסף, אתה יש לך בעיה, אוקיי, לפי המשאבים ניתן לך דירה, מה שאתה רוצה. אבל אם אין לך כסף ואתה כאידיאל לא הולך לעבוד, צריך לבדוק איזה נכסים יש לך, ניקח אותם. למה כדי שתעבוד? כאילו, מה ההיגיון? אבל צריך לרחם עכשיו, אבל הכל משתבש. עכשיו, הבעיה היא, זה הצורת חשיבה השורשית. שם מתחילה הבעיה. זה לא הבעיה איך מחלקים את הכסף. הכסף ימצאו איך לחלק אותו. לפי מה שהרוב רוצה, מי בסוף יחליט לפי מה שהרוב ירצה. אלא מה? שכרגע מי שאחראי לחלק, הוא לא אכפת לו מה הרוב רוצים. הוא אכפת לו מה הוא רוצה, והוא אכפת לו מה הוא. זה שופים גם בו. גם לא פונקציה במילה. מה שאני אומר, שהמלחמה היא בעייתית של המפגינים, כי הם מלחמים על משהו ספציפי, נקודתי, אבל שזה טוב, אבל הנקודתי לא נכון. זה טוב שאנחנו משהו נקודתי. אם נגיד היו אומרים 300 אלף אנשים, אנחנו רוצים לפרק את חברת החשמל ל-10 חברות. אז לא היו מעלים, אתמול את המחיר, 10%. כאילו, ואז אולי גם לא מתייעלים, ואז אולי היו מפטרים אותו, ואז אולי הוא היה מוצא עבודה יותר טובה, הוא מרוויח הרבה יותר כסף. כל אחד שם. אני מנסה לומר, להתמקד זה טוב, אבל להתמקד בדבר הנכון, להתמקד בשורש. להתמקד, אנחנו נלחמים על כך שתעבור הצעת חוק שאומרת שאסור לשלוט בככה וככה חברות בו זמנית. חוק שאומר שאין יבוא, חוקים כאלה, כי זה, אם אתה משנה חוק אחד, שינית את הכל. אבל פה נלחמים, טוב, מה אתה רוצה? דירה? אין בעיה, קח 5,000 דירות. והכל ממשיך להיות מושחת כמו קודם. יש בזה, גם זה לא פתרון אידיאלי, כי מצד שני, אז יכול להיות שזה מתפטר גם הרבה עובדים, אתה תסרבן. לא, אז מה, לא, אז מה אם יפטר הרבה עובדים? מישהו שלומד כלכלה יודע שעסק טוב שלא מפטר עובדים הוא עסק גרוע. עסק חייב לפטר כל שנה 10% מהעובדים. תלמד ספרי ניהול, עסק מסודר אמור לפטר חלק מהעובדים שלו כל שנה. אם לא, זה אומר שמשהו דפוק אצלו בעסק. כי לא יכול להיות שכולם אופטימליים. כדי ליצור, לגרום לעובדים לעבוד יותר טוב, אתה חייב לפטר 10%. שזה אומר ביחס אליך. אם אתה, לא משנה, כי לא, אם לא, אדם ביחס זה, לעצמו. אבל יש את זה עצמו מצד אחד. מה רבה לפטר עובדים? שיפטרו עובדים. מצד אחד זה נכון. מצד שני, אתה תכניס לפה גם שוק עבדים, שיהיו מאוד יעילים, שיהיה משהו. נכון, וככה צריך. לא, ואז יהיה תונה אחרת על משהו אחר. אז השופטים קשה מדי, שאולי זה זול, אולי זה זול לקנות קוטג' והבית מאוד זול, אבל העבודה היא מאוד קשה. אז איך התחילה? העבודה לא יותר קשה, כי עבדו יותר ביעילות. עבדו יותר ביעילות, וזה לא
התלמתות, הבהילות. יש שאלה שאתה צריך לדפויות. מה זה בהילות? תכניסו פה את מוחלה. אתה לא בהילות מקסימלית, אתה לא עושה הפסקה, זהו. זה לא נכון, זה לא קשור. מה זה קשור? שאלה היא שאלה בהילות. תקשיב, תקשיב. אתה עכשיו נכנס לדיטלס, לפרטים הקטנים. אני מדבר בגדול. יש משאבים, יש ארגון. הארגון קוראים לו מדינת ישראל. יש לה משאבים, יש לה צרכים, יש לה זה. עכשיו השאלה היא, לפי מה מחלקים את המשאבים? זאת שאלת המפתח. זאת השאלה, מה סדרי העדיפויות? האם זה מתנחלים דתיים מעמד הביניים, או מתנחלים דתיים מעמד הביניים? זאת השאלה. מכירים את המערכון הזה? שאומר שיש, איך קוראים לו? אלי פי, לא... לא, השני. מריאנו, שהוא אמר, הוא כאילו התחפש לביבי, הוא אמר, עד היום, עכשיו אני מודיע לכם לשינוי בסדרי העדיפויות. עד היום זה היה קודם המתנחלים, אחר כך הדתיים, ואחר כך כל השאר. עכשיו אנחנו משנים את סדרי העדיפויות. זה לא יהיה קודם המתנחלים, ואחר כך הדתיים, עכשיו יהיה הדתיים, ואחר כך המתנחלים, אחר כך כל השאר. זה שינוי בסדרי העדיפויות, שלא... המשאבים מוגבלים, ובכל מקרה מישהו יתלונן בסוף. השאלה היא, למי יש את הזכות להתלונן, ולמי טוב מאוד שמתלונן. אז יש את ההיגיון הפשוט שאומר, מי שעובד אמור להתלונן פחות, מי שלא עובד, אם הוא מתלונן, זה טוב מאוד שהוא מתלונן, אולי זה יגרום לו לעבוד. ויש את ההיגיון שאומר, לא, אנחנו צריכים כל שנה לשלם ככה וככה כסף, בשביל שהם לא יתלוננו, בשביל שישאירו את השלטון, בשביל כל מיני סיפורים כאלה ואחרים. השאלה, מה מטרת העל? לכל דבר כלומר, אם נגיד נתניהו, המטרה הכי חשובה שלו, זה, קודם כל זה להישאר בשלטון, אבל נגיד שהמטרה הכי, נגיד שהמטרה הכי חשובה שלו, זה שלא יחזירו את ארץ ישראל לערבים. זה המטרה הכי חשובה שלו כמנהל. אז כל סדרי העדיפויות לפי המטרה הזאת. אוקיי, בשביל המטרה הזאת שלא יחזירו את ירושלים, בשביל זה אני צריך לקנות את החרדים, אז הכסף הלך לשם, בשביל זה אני צריך לקנות את המתנחלים, הכסף הלך לשם, ובשביל זה הכסף לכל השאר. אבל המטרה הכי חשובה זה ש... אבל בלילה, מה זה חשובה? מול עצמו. אני בחזון שלי, וואלה, את ירושלים לא יחזירו בקדנציה שלי. זאת המטרה שלו, הכי חשובה. עכשיו, זה לא משנה בכלל מה יקרה, זאת המטרה שלו, זה מה שחשובה. אבל מה? עם כל הכבוד שזאת המטרה שלו, הוא עדיין עובד אצל האנשים. ולמרות שהמטרה הכי חשובה שלו זה שלא יחזירו את ירושלים, יש לו מטרה יותר חשובה שלא יחזירו אותו קודם, נכון? ולכן, אם האנשים היו נחושים, אז הוא היה יודע בוודאות של 100% שאם הוא לא סוגר את הבעיה, אז מעיפים אותו. אז כמובן שהאינטרס שלו יותר חשוב לירושלים, הוא ממש שזה לא יהיה. ואז הוא היה בודק. ואז קודם כל הוא היה משנה, נותן לאנשים, ואז הוא היה אומר, אולי אני נאלץ לוותר על ירושלים, כי הכיסא שלו יותר חשוב. השאלה איפה הוא מרגיש יותר מאוים. אבל בסוף זה לפי איזו מטרה מרכזית שלפי אתה מסדר את כל שאר השיקולים. ולמה הוא כל כך רוצה את ירושלים? ועוד פעם, בגלל שיקולים דתיים. יכול להיות שנתניהו, כשהוא היה ילד קטן, אבא שלו אמר לו בוא לבית כנסת, והוא אמר לו אני לא רוצה. לא, תקשיב רק איך זה עובד. אבא שלו אמר לו בוא לבית כנסת, הוא אמר לו אני לא רוצה, ואז אבא שלו אמר לו אתה פושע, אתה לא יהודי. דוגמה סתם, אתה לא יהודי. ומאותו יום זה חלחל לו בראש, איסורי מצפון על זה שהוא בגד באבא שלו, שלא הלך לבית כנסת. ומאותו יום, עכשיו שאני גדול אני אתקן את זה? ועכשיו זה מתבטא אצלו בזה שהוא לא מוכן להחזיר את ירושלים, ועל סמך זה מבוסס כל התקציב השנתי של המדינה. ככה זה עובד. לא באמת פונקציה. ככה מתקבלות החלטות. הוא בתסכול שלו, יש לו איזה משהו אישי שלו עם עצמו, יש איזה מטרה זה, ולפי זה מסתדר הכל. בקיצור, השורש הוא סדר העדיפויות, והצורה שלו. כן, אבל המפגינים לא מתווכחים על זה. הם מתווכחים על דברים ספציפיים, תן חינוך, ונגיד שיתנו חינוך לכולם, מה זה נתן למה? חינוך משהו? גם החינוך על הפנים, בחינוך מלמדים עוד פעם דברים למחור. הבעיה היא כללית, שהדברים לא ברורים, הם לא שקופים, אין הרבה שכל, אין הרבה שכל, אומרים טוב, תעלה לשוטרים את המשכורת. אוקיי, תעלה לכולם את המשכורת, אם אתה מעלה את המשכורת לא קיבלת כלום, כי עכשיו כולם קנו, אז עדיין נשאר יקר, מה זה נתן? לא נתן כלום. הפתרון זה שאם אתה רוצה מישהו שעוסק בהפגנות, אתה אם אתה רוצה לעזור לו או לעזור לעולם באופן כללי, תנסה לגרום לו להפעיל את השכל שלו לגבי הבעיה שלו. זאת אומרת שהוא פותר את הבעיות של עצמו, שלא יפתור אותה מתוך אמונה, שיפתור אותה מתוך הבנה.
כי רוב האנשים מבינים באופן יחסי שיש בעיה, מבינים אפילו שהמצב לא בסדר, אבל הם מאמינים שהפתרון הוא כזה וכזה וכזה, ומאמינים שצריך להיות ככה וככה וככה. ואז זה מסתבך, אז זה נשאר דפוק. תגיד, לא, אתה מבין שיש בעיה, מקובל, אולי אפילו אין בעיה, אבל אתה חושב שיש, מקובל. אבל אל תאמין שזה הפתרון, תבדוק מה הפתרון, אל תאמין. אם אתה מאמין שאם ייתנו דיור בר השגה זה יפתור, נדפקת. יכול להיות שזה הפתרון, אבל אל תאמין. כאילו, קח אחריות, תיכנס לדיטלס מדויקים. כמה, מי, מתי, הכל. כי אם לא, אתה לא רציני. מה הבנת? את השורת מחץ. אוקיי, תן כמה דברים שהבנת. מה, אני אתחתן לי, לא חידשתי. רק תאמת, אני אמרתי לך, בהתחלה שלנו חדש לא, אבל זה בסדר. כשהתחתן לי זה כיוון של לפעול בגרום להם לחשוב ולהפעיל את הצח. זה השורש. זה הדרך, כאילו, לגרום, כי אני כן פועל בצורה שגרום להם לעשות את הבעיות בצהל, או להבין בערך את השאלות שאני כרגע בצורה הזו, זה לא נכון ולא רלוונטי, ולהתרכז במה שהם באמת רוצים. השינוי הכללי, או לעבור איזושהי שקיפות, או איזשהו תוכנית. לא יעבוד לך. ראיתי את העצות האלה. צריך משהו בסיסי יותר. לא, זה בינתיים כללי. קודם כל שהבני אדם יקחו אחריות. מה שאני מארגנים בצד זה סיפור אחר, אבל כרגע אין לי מה להגיד להם.